הוא הביא לנו את שיר המעלות המיתולוגי שהצליח לקבל עשרות גרסאות כיסוי, ועכשיו הוא יוצא עם אלבום חדש, קבלו את יוסף קרדונר בסצנה היהודית. שיר למעלות, שאלה ילערים, אוי מאין יבוא עזרי, עזרי מאימא שעושה שמיים בארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שמריך. שלום ליוסף קרדונר. שלום וברכה. שמענו את השיר למעלות שלך המפורסם. מאיפה ההשראה למוזיקה כל כך מיוחדת הזו? שיר המעלות שזכה לעשרות אלפי גרסאות, לדעתי. מתנה, מתנת שמיים. מאיפה אתה מושפע? איך אתה יוצר ניגון כזה? האמת שזו הייתה תקופה שהיינו הולכים להתבודד כל יום. אז יום אחד שאני חוזר אחרי ההתבודדות, אני שומע את התחלה של הניגון. ניי, נה, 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 ניי. ניי, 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 אני שומע קול פנימי, לא שומע קול ממש. ואני מרגיש משהו מאוד טוב מלווה אותי, ואני לא יודע, לא יודעתי בכלל מה זה. אבל רצתי ישר לבית, ותפסתי את הגיטרה, ופתחתי את הסידור, והתחלתי אחרי כמה דקות את השיר של המעלה. השם ישמור צאתך ובואך, ואתה ועד עולם. אלבום מספר 11 שלך כבר. כל כמה זמן זה יוצא בערך דיסק? בערך שנתיים. כל שנתיים דיסק? כן. משתלם לך להוציא דיסקים עדיין? ברוך השם, בטח. אם זה רק משמח או מקרב יהודי אחד שנמצא באיזה מקום, שומע איזה שיר אחד, ומתעורר מזה לתשובה, או מתעורר מזה לשמחה, מתעורר לתקווה, זה כבר שווה את כל ההשקעה. יש לך הרבה שותפי פעולה עם אומנים אחרים שעושים מוזיקה יהודית מקורית, כמו שולי רנד למשל. איך נוצר הקשר ביניכם? כשעשיתי את השירי שבת, ומתוכם את השיר שחיבר רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב, אז אחד מהחברים שלי הציע לי לנסות לשתף אותו, ואכן התקשרתי, יצרתי קשר איתו, והתפלאתי שהוא ברוב טובו הסכים, שולי רנד, הסכים להשתתף איתי. איזה סיפור באמת הדליק אותך שאמרת, וואו, כזה דבר לא ציפיתי שיקרה? אני אספר סיפור ששמעתי לאחרונה. זכיתי לשיר, להקליט שיר לכבוד חנוכה, ושמעתי שהיה איזה יהודי אחד, מישהו מוכר מישהו במאי סרטים מפורסם, שהיה ממש שונא כל דבר של יהדות, שהתקשר בשעה מאוד מאוחרת בלילה לאחד השותפים בשיר הזה, והוא שאל אותו, מה זה השיר הזה? אני לא יכול להפסיק לשמוע את זה. זה היה שיר מעוז צור ישועתי. הרגשתי שממש, כמו שאומרים, האור של חנוכה יורד מתחת לעשרה טפחים, ככה גם השיר הזה ירד מאוד נמוך. אפילו אנשים שלא יכולים לשמוע, פתאום השיר הזה יכלו להתחבר אליו ולחשוב על הקדוש ברוך הוא, ולחשוב על עם ישראל ועל על התורה. מה הייחודיות של דיבור פשוט? קודם כל, אני חושב שהוא יותר, נראה לי יותר בוגר. הרבה מוזיקאים השתתפו בדיסק הזה. יש פה תכנים מאוד מאוד יפים מליקוטי מוהר"ן ומהגמרא. ממש, בקיצור, יצא הרבה סייעתא דשמיא יש פה בדיסק הזה. שלח לנו מנהיג אמיתי, שלח לנו מנהיג רחמן, שלח לנו רואה נאמן, שיוכל לנהוג אותנו ברחמים כמו משה רבינו. אתה אומן שיותר מוכר בציבוריות הדתית. היית רוצה לפרוץ לציבור החילוני? ודאי, אם נזכה שזה יגיע גם לציבור שזה יגיע גם לרחוקים, אז זה עיקר התכלית בעצם, לקרב את עם ישראל לאביהם שבשמיים. הנגינה יכולה לקחת אדם שהוא מאוד רחוק, ולחבר אותו חזרה מהמקום הרחוק הזה, חזרה למעלה למעלה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. הקדוש ברוך הוא מחייר את כל העולם. אם הוא לא היה מחייר את כל העולם, לא היה שום קיום לעולם. לכן אפילו למקומות הכי רחוקים והכי נמוכים, גם שם אפשר להתקרב אליו. אבל על ידי הניגון, יש לו את הכוח, ניגון כשר, ניגון טוב, ניגון לשם שמיים, יכול באמת לקחת אפילו מקום הכי נמוך, לחבר אותו חזרה למעלה. יוסף קרדונר, תודה רבה שבאת. שיהיה בהצלחה עם האלבום החדש. אמן ואמן. זה האלבום של יוסף קרדונר, אם אתם רוצים אותו, תנו לנו לייק, אולי תקבלו אותו. אתה תצליח, אין לי שום ס...
ספק, אתה תצליח עוד הרבה יותר, עוד תגדל לאילן נאה מאוד, עם פירות טובים ומתוקים, אתה תצליח בעזרת השם, אתה תשיר.